אז הלכתי לים הזה, כמו שאתם רואים, לשאול בנות מה המעדיפות, קרס בירה או ריבועים, וזה מה שקרה. אנחנו פה עם? ירדן. מה יותר יפה לגבר? קרס בירה כזאת כמו כל האבות או ריבועים בבטן? ריבועים. אנחנו פה עם? יובל. יותר יפה לגבר, ריבועים או קרס בירה? אתה יודע, אני אומרת ציצי בכלל, עזוב. כאילו ציצי של גברים. מה אתם מעדיפות לגבר? ריבועים ככה בבטן וזה? או קרס בירה כמו של האבות האלה? ריבועים, ברור. כתפיים. כתפיים? משפט פתיחה הכי מוזר. שלשום בלילה, פתאום מישהו זרק עליי מצית. אני מסתכלת עליו למעלה, אני עושה לו, מה אתה עושה? תסתכל עליי, עושה לי, וואלה, תראה כאילו את זורקת טוב. זרק פה חזרה? מה השריר הכי מושך בגבר? הידיים. ידיים? אוקיי, ומה דעתך? המוח. המוח, בסדר, יפה, בדרך כלל בנות לא אומרות את זה. יאב. שאלה ראשונה, מה הדרך הכי מוזרה שגבר התחיל איתך? גנב לי את הכובע. מה השריר הכי יפה לגבר בגוף? גב. בינתיים פעמיים גב? בטן. בטן. זה כל השרירים, כאילו, צריכה לבחור אחד, זה לא אמרת. רואים? מידע. אביגיל. מה אתם מעדיפות בגבר? ריבועים או קרס בירה, כמו של כל האבות האלה? גבר חטוב ומחויטב. מה את מעדיפה? תלוי בבן אדם. מה הדרך הכי מוזרה שגבר התחיל איתך? מישהו שלח לי פרחים הביתה, משהו הזה היה בשישי בערב, שלח לי שתי זרים, אחד לאמא שלי, אחד לי, והיה שם כאילו פתק ומספר טלפון. מה קרה שם עם הגבר הזה? לא היה לו קוביות פשוט אותם. לא היה לו קוביות, הבנתי. נייס. מישהו שלח לי הודעה שהוא השליח של הוולט, ושההזמנה שלי מתקררת כבר, ואם הוא יכול לאכול לי את הזמנה. באתי בקורקינט, והוא עמד ברמזור ברכב שלו. הוא פשוט פתח את החלון ואמר לי שיש לו עכשיו 30 שניות עד שהרמזור יתחלף לירוק, והוא יכול את המספר שלי. וזה עבד לו? את האמת שלא כל כך. מה השריר הכי יפה בגוף של גבר? חזה או גב? כולם אומרות גב, איך זה הגיוני? אני מתאמנת, אני אוהבת חזה. מה יותר יפה לגבר? ריבועים בבטן או קרס בירה, כמו של כל האבות האלה? ריבועים ברור. ריבועים, הנה רואים? מישהו פעם התחיל איתי, ואז אמרתי לו שהיה לי חבר, ואז הוא אמר לי שצריך שיהיה שני חברים, אחד בשביל לדבר ואחד בשביל הסקס. מה השריר הכי מושך אצל גבר? כנראה שפתיים, זה נראה ככה. אני לא אגיד את מה שרציתי להגיד. השריר הזה למטה? הלץ. מה זה אתה לץ? יודע, זה פה. אני יודע, אני מאמין פה זה גב, גבני. שלשום ירדתי מהאוטובוס ומישהו אמר לי, סליחה, אני יכולה לנחש את השם שלך? אמרתי לו, כן? הוא אמר לי, קוראים לך ירדן, נכון? אז אמרתי לו, כן, האמת שכן. אמר לי, סתם, פשוט ניסיתי להתחבר לאוזניות שלך וראיתי שקוראים לך ירדן. אז מה, הוא לא התחיל איתך, הוא פשוט שאל כאילו, הוא ניחש איך קוראים לך. טוב, בסדר. מה השריר הכי יפה אצל גבר? ידיים. מה השריר שהכי מושך אתכם בגבר? חזה. חזה ו? גב. וואו, תקשיב, יש לי סיפור מטורף. מישהו באינסטגרם פעם הגיב לי, העליתי תמונה כאילו ים, בצופה אחרי הים, מפה לשם הוא עשה לי בדיוק העגבניה שחזרה לי בשש שלך. ואז לא עניתי לו מה הוא ענה לי, מה קרה העגבניה נרקבה. מצחיק דווקא. מה השריר הכי יפה לגבר? יד אחורית. יד אחורית דווקא. למה יד אחורית? יד אחורית וגב. למה דווקא יד אחורית וגב? מושך. מישהו פעם אחת כזה בא אליי והתחיל איתי בזה, והוא היה ממש חמוד. ואז אמרתי לו שאני צרפתייה, ואז הוא אמר לי, איך, אני לא יוצא עם בחורות שאוכלות חלזונות. אני גם לא. על מה אתה מדבר? מה השריר הכי יפה בגוף של גבר? יד. כן, נראה לי גם אני רציתי להגיד יד. יד, אולי הגב. נראה לי תתאמנו על ידיים, אני לא יודע, זה מה שהם אומרות. יותר יפה לגבר, ריבועים בבטן או קרס בירה, כמו של האבות האלה פה בים? ריבועים בבטן. כן? ריבועים. ריבועים או קרס בירה? קרס בירה. אוקיי, ואת? פוטל בירה. אוקיי. באמת? נו, ומה אמרת לו? אמרתי לו, לא. ומה את מעדיפה אצל גבר? קרס בירה כזאת כמו של האבות או ריבועים בבטן? שאלה קשה, גם וגם. אבל רק עם ריבועים. רק עם ריבועים. תתאמנו על גב, תתאמנו על אף שלכם. קיצר, תתאמנו על כתפיים. נראה לי תתאמנו על ידיים, אני לא יודע.